אמא, הבטחת שתספרי לי שוב דירה להשכיר. נכון חמוד, אבל הערב אספר לך סיפור על בית אחר, שונה, מיוחד. בלב תל אביב, ברחוב שקט וללא חניות, עומד מגדל בין 5 קומות. ולמי שייך המגדל? לארגון עובדי עיריית תל אביב יפו והמרכז הרפואי איכילוב. בקומה הראשונה דרים בכפיפה אחת חברותה והביטוחים. חברותה מנהלים את הבניין ואת אולם התיאטרון במקצועיות ובניחותה, ומחלקת ביטוחים דואגת לבריאות העובד והשיניים וגם לביטוח הסיעודי כשכבר חסרות בפשן או 2. בקומה השנייה גרים עזור לעזור. כל היום עושים ביקורים, מלווים הלוואות, ולא שוכחים לדאוג ל-24 חדרים בבתי אבות. ולידם התגמולים, שמנהלים מאז 1922 קופות גמל עם תשואות מעולות שלא מביישות אף בית השקעות. בקומה השלישית הנהלת הארגון שמצעידה איגוד מקצועי ישר והגון. מיום הקליטה של העובד ועד לפרישה הם דואגים לתנאי הרווחה, לקידומים, לקביעות, ואין זה פלא שהם הארגון היחיד ש100% מהעובדים נענו לקריאת החברות. והנה בשבילים, בדרכים, בכבישים, בזכות הארגון, אל הבית מגיעים עוד ועוד עובדים חדשים. באים מכל הקומות הוותיקים, עומדים סביבם, מסבירים להם פנים, ומלמדים אותם שבקומה הרביעית גרים בשקט ובשלווה ארגון הגמלאים. כי בבית הזה יודעים לגמול ולהגיד תודה גם לאלה שכבר לא מחתימים כרטיס עבודה. ובקומה החמישית המכללה לקידום מקצועי וחברתי, שדואגים להקניית ידע לעובדים מהשלמת השכלה תיכונית ועד כיתה 1 אקדמית. ועוד שלל קורסים של מזכירות רפואיות, תקשורת זוגית ואפילו איפור. וזה ילדי הקט, עוד לא סוף הסיפור. כי בבניין הזה המיוחד, שאין יוצא בו רק נכנס, יש קומת כניסה שגם בה הבנת בוודאי, דואגים לתרבות, נופש ופנאי. העמותה הזו היא חברת תיירות לכל דבר ועניין, והעובד רק צריך לבחור שוויץ, מרוקו או יפן. כי אם כבר לצאת מהעבודה, אז רק כדי לבלות מחוץ לגבולות או בארץ עם מפעלי תרבות במופעים ובהצגות. ועכשיו ילדי, תאמין או לא, בשבילי ובשביל כל עובדי המרכז הרפואי והעירייה, הסיפור הזה הוא מציאות ולא אגדה. ובשביל שאר ארגוני העובדים הוא ודאי חידה. כי איך הם יסבירו לכל הדיוט והדיוטה שכל השפע הזה הושג ללא יום אחד של שביתה, אלא רק בדרכי שלום ואחווה? וגם בלי תביעות, למרות שיושב ראש הארגון רמי בן גל הוא עורך דין עם תעודות. אז הרי לך התשובה. אבני היסוד של הבניין הן לא לבנים, אלא אבני דרך של ערכים, יושרה, אהבת אדם, דוגמה אישית, מקצועיות ושקיפות. אמא, אני כמעט כבר נרדם מרוב עייפות. הגענו לסוף ילדי. עכשיו אתה ודאי מבין שארגון העובדים הוא כמו היונה. בחפץ לב היא תשב ותדבר, כי כולם טובים בעיניה. העובדים חרוצים ומסורים. הנהלת העירייה עובדת בשיתוף פעולה. העיר יפהפייה וכל כך נקייה, והתושבים יודעים לחיות חיים עליזים. וכך, בלב תל אביב, ברחוב שקט ובלי חניות, עומד מגדל בין 5 קומות. ובמגדל גר עד היום ארגון עובדים שדואג שבעיר תל אביב יחיו עובדים טובים, חיי שלום.